نحن نشان شو بام تموت نشور ما تقول شبه نفش ده تيب آخر أمتص شبه نفش أنا ياس كتاب سيكو ما شو ما ده عارف شاف ربنا تمبو דרך בפרק יתחס והלאה, נותן דרך איך לעבוד את השם. בפיחו ובלבבחו לעשוי סוי, כך מתחיל התניא בדף השער, לבד היטב איך היא קורת. זה מטרה של כל הספר, לבד איך יכול יהודי לעבוד את השם, בפיחו ובלבבחו, לעשוי סוי. אז בפיחו ובלבבחו לעשוי סוי, בפיחו זה דיבור, לעשוי סוי זה מייסה, בלבבחו זה מחשובה, וגם כפשוטו לבבחו שיהיה בהבה וירה, מתחיל לחימי, אפשר בלבבחו. אז עד פעיל יתחת, נותן דרך, הסבוננס, אבל הוא בעצמו אומר, שזה לא שייך לכל אחד, לא כל אחד יש לו מוח, להתבונן, לא כל אחד יש לו לב, יש לו מוח, אין לו לב. כן, שם יש מקרים כאלה, הוא מוח, מוח מבין הכל, הכל בסדר, אבל בלב, זה לא מגיע. לא מתרגש מזה כל כך, לא יפעול. אבל פה מתחיל לתת עוד דרך, איך שיהודי יוכל לעבוד את השם, למחשוב הדיבר עם מייסר, לשמוע ולעשות, כפי שמתחילו פרק יתחס, ויהיה בין כדליבה, שכן יהיה מתוך הלב. ומה הוא מסביר? שכל יהודי יש לו אהבה מסותרת. זאת אומרת שכל יהודי קיים כבר, יש לו כבר את האהבה הזאת. עד עכשיו דיבר, עד פעם יתחיל, שוב בדבר, צריך לייצר אהבה. אז זה אומר, אם צריך לייצר, זאת אומרת, אין לו, צריך לייצר אותו מחדש, אז ידע הסבוננס, נו, אם צריך לחדש משהו, אז קודם כל צריך את המוח, שמסוגל להבין ולהתבונן, אחר כך צריך את הלב שיתעורר, אבל זה לא שייך לכל אחד. בגלל זה מתחיל פה, שאומר, שיש לכל יהודי כבר אהבה מסתרת, כל יהודי יש לה אהבה לקדוש ברוך הוא, אהבה בלתי מוגבל. האהבה הזאת היא אפילו הרבה יותר מהאהבה שבאה אל ההסבוננס. כי האהבה של ההסבוננס זה בא מאדם. אדם מתבונן, מייצר אהבה. גם זה חשוב, אבל אנחנו לא נמצאים לדבר עכשיו. האהבה הזאת שמפרק יתס והלאה, זה בא מקדוש ברוך הוא, זה לא בא מאדם. זה קיים. כל יהודי יש לה נשמה, כפי שדיבר בפרוטיאס, אפילו נשום הנמוכה, נפש דנפש דמלכוס, גם כי יש לה חוכמה, ובחוכמה יש חוכמה דצילס, ושום שויר אויר אינסוף. זה כל יהודי, זה בא מקודש ברוך הוא, זה לא בא מאדם, בקיצר. כיום כמוקובה כזה, לומדים אמונה, טוב מאוד, אבל אמונה קיים כבר לפני שלומדים, זה קיים אצל כל יהודי, לומד, לא לומד, גם נולד בקיבוץ, יש לו את האמונה, התעלה, האמונה הזאת נרדמת, היא רדומה, צריך לראות אותו, אבל בעצם קיים את זה כל יהודי מאמין, כל יהודי מאמין, היא נולד ככה, יש לה נשמה, והנשמה, יש לה אמונה, לא רק אמונה, לא כמו מה זה אמונה, הוא מומר. זה המציאות שלו, זה החיים שלו, החוכמת החיה, וזה קיים את זה כל יהודי עד, מוכן למסר את הנפש, כמו שדברנו הכל בפרק יתחס, לא עזור את הכל. ופה פרק יתחס ממשיך, כי אחת מהשאלות היה, מה העניין של האהבה זו? כל האהבה, יש לו משהו מבוקש. אדם אוהב ללמוד, הוא אוהב שכל. אדם אוהב משהו אחר. יש לו כדי לושן, כל האהבה חוזרת על האוהב. את אוהבת את הדבר בגלל שאתה נהנה מזה. בסופו של דבר יש שם אני. אני אוהב, מה אני אוהב? אני אוהב את, זה לא הדבר רק, זה אני. כמו ש... טוב,
אנחנו אומרים משפחות כלומרים איזה, אוהב דוגים. אתה אוהב את הדוגים, אתה אוהב את עצמך, אם אתה אוהב את הדגים, אתה לא היית הורג אותו ואוכל אותו. אתה אוכל אותו, הורג אותו, אתה אוהב את הדג, אתה אוהב את עצמך. על דרך זה בכל אהבה, על דרך זה, זה קיצוני, אבל בכל אהבה זה ככה, אדם אוהב משהו, בסדר של דוגר, הוא בתמונה, והוא נהנה מזה, זה עניין אינטרס שלו. יש יועצי דויפן, אהב אחד, מה שמדבר פה, אהב על הקודש ברוך הוא. וזה לא אהבה שאדם מוליד אותו בשכל, כי שום גם כאן יש, הוא אוהב הקודש ברוך הוא בגלל שהוא מבין, הקודש ברוך הוא גדול, וכל העניינים שאתה מתבונן, נמל לסויב, אבל במילא הוא רוצה את זה. וגם כאן יש שם אני. מה שמדברים פה בפרק יתחס, זה סוג אחר של אהבה, זה לא קיים בעולם כזה דבר. אז אם הייתי דוגמה מנר, נר הווי, כתוב נר הווי, מיש מסודם, אני שוב דוגמה לנר, מה דימה לנשום על הנר? כמו אישה נר, ומה זה פה בריחס, נר, כל דבר בעולם יורד למטה. נופל, אתה זורק כל דבר, יפול. יש דבר אחד ויחיד שעולה למעלה, שזה אש. אש כל הזמן משתוקק לעלות למעלה. מה הסיבה לזה? בגלל שאש הוא הדבר בדויים עם עצמא חיים מדבר, האש מאמריח עופר, אבל אש הוא הכי רוחני מכל הדברים שבעולם, מים, רוח, עפר, יותר גשמי. אש יותר רוחני, דיברנו בידי שבוע שבוע בריחס, אש לטויב סמוקן, מאש אפשר לעשות מניציץ אחד, אפשר כל העולם לשרוף, אפשר עוד ועוד ועוד לעשות. מים, כמה שיש, יש, רוח, חפר, כל דבר. יש באש תכונות רוחניות. הסיבה בזה בפנימיות, זאת שאש, מים, בריח, חופר, זה מקביל לדלת עולמות, ולמסיע, ולמציירה, ולמבריא, ולמצילס. אז עופר זה מקביל לו למסיע, זה מקביל, זה לא בסדר, זה גזר שוב הקל וחויים בלה, זה אותו עניין. טוב, זה לא עכשיו להגביר את זה. אש זה אצילס. אצילס זה אינסוף, זה הלכוס. אז יש באש משהו תכון הרוכניס. רוכני במושגים שלנו, זה גשמיס, אבל יש שם תכונות שהן לא על פי הכללים של גשמיס. אז הנר הוא נמשך כל הזמן למעלה, הוא מרגיש את השורש, כמו שרוחני, ריח אודם עולה למעלה, ריח הבמה ירדת למטה, ריח אודם עולה למעלה, אז הוא מרגיש את השורש, השורש לא עולה למעלה, הוא כל הזמן משתגק לעלות. הדרך זה נשומה, גם כאן כל הזמן משתוקק להתחבר לקודש ברוך. מה יש להנר הזה שרוצה לעלות? מה יהיה לו שם? הוא יקבל משהו. לא מקבל שום כלום. עד רב. אתה שואל ומתעלל בשואל, שואל, אתה לא מציאות. מה יהיה לנו זה? הוא לא מקבל שום דבר. זה לא כמו כל דבר אדם רוצה, כמו דבר אהבה, כן? הוא רוצה משהו. מה יש רוצה? זה לא רוצה כלום. טבע. אין בזה היגויון, זה נגד ההיגויון. מתי שואל הנמל מתקלל בשואל, אז הוא עוד מציאס. על דרך זה הנשמה של יהודי שרוצה לקרוא למעלה, זה לא שהנשמה מחפש משהו, להתענג על השם, רוצה תנוגים, רוצה... רוצה שם דבר. זה הטבע של הנשמה, שהנשמה רוצה לקרוא בלכוס, למרות ששום לא יהיה מציאות. זה הטבע של הנשמה. מה זה לא יהיה מציאות? אז זה לא שלא יהיה בכלל, זה כבר דבר משהו שבא, אני עוד פעם חוזר על זה, בגלל שפתאום כמה אנשים חדשים פה. הנשום האלה למעלה, הלוש, תתכנו בפנים בהלוש, הלוש מעל טרפי. כך, נשמע סודום, בשורה שמתחיל בטיבוי. כך נשמע סודום, כמו האור הנר שאולה למעלה, למרות שלא יהיה שם, שם דבר ממני, ליחבה וליהיו כלום, כך נשמע סודום,
חפצו וחשקו בטיבו ליפורי ורצץ מן הגוף, וליבק בשור שמקוירו, בהווי החי החיים בורכי. הגם שתהיה אי ואפס, ותסבט לשום במציאס לגמרי, לשור ממני מאומו, ממוסו ועצמוס הראשון, אבל בגלל זה רצוינו וחפצו. מה כתוב פה? זה משהו דברים נפלאים. כל נשמה של כל יהודי, יהיה משיע, לא משנה מי זה. יש להם נשמה, הנשום הזאת כל הזמן משתוקק, להתחבר לקדוש ברוך הוא. למרות ששום לא יהיה מציאות. ומה עוד את הניש שלו? רק משהו. צריך להוסיף פה, זה לא הפשט שיהיה הדר, זה לא הדר. תאי שהנשום מתקל בלכוס, זה לא הדר. זה בדיוק הפוך. אז מתקל בלכוס. אבל זה לא אני כבר, היחידות שלו היא מעבד. אין אני כבר, הוא נעשה חלק מלכות כבר. זה נגד הטבע, כי אדם רוצה ישר, יש כלל בבריאה, כל דבר בעולם, רוצה בקיימה, כל דבר בעולם, רוצה לקיים. ולא רוצה לעבד את המציאות שלו. אבל ברגע שהוא נכלל למעלה, אז אין כבר המציאות שלו, הוא נעשה חלק מלכות. ואני שבוע שובר, כן? אתה מגיע לאדם, אתה אומר לו, יהיה על יהיה הנובי, ומישהו יגיד לו את הכליב, אני רוצה לתת לך תואר במתנה, תהיה גון, אתה תהיה צדי, כן? הוא מקבל, מקבלים את זה, כל אחד יקבל את זה בשתי ידיים, כן? אני אגיד לאדם, אני אתן לך מתנה שאתה תהפוך למלך. תסכימו לזה? שואל אתכם שאלה. תסכימו? מישהו יהיו ועליו נו והיום בלילה, מישהו יגיד לו, אתה רוצה להפוך למלך, אתה מתנה, אתה הופך למלך. מישהו רוצה? אה? מה? תשמע. אף אחד לא יסכים. אף אחד. אדם רוצה להישאר. אמא אומר לך, אתה תהיה גאון, אתה תהיה צדיק, אז אני אהיה גאון, אני אהיה צדיק, אז אני. אדם לא מוכן, זה לא אדם, כל דבר בעולם, כל נברא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שיש, לא? היש הזה לא מוכן לוותר, הוא לא מוכן לוותר, היש שלו. אז מתי הוא תגדיל את היש שלו? על מה עובד? כל החיים של אדם בנוי על נקודה אחת, כל הבריאה, להגדיל את אני. אני רוצה סיפוקים שלי, אני רוצה להיות עשיר, אני רוצה להיות חכם, אני רוצה תמיד חכם, אני רוצה להיות צדיק, כל דבר מסביב לעני. זה הטבע של הבריאה. עכשיו, אם יבטיח לך שאותו אני שעכשיו הוא תמיד חכם קטן, אני אתן לך מתנה שיהיה תמיד חכם גדול. בשמחה רבה, עוד פעם אני. אני שאני יגדול, בסדר גמור. אבל אומרים לך, אתה טוב על המעלה. אני כבר לא אני. מה הולך יותר גדול מאדם? רגע, מה אמין פה? שהנשמה של יהודי כן רוצה. הנשמה של יהודי זה נגד הטבע, זה נגד השכל. הוא אומר שזה נקרא טבע, כי זה אין בזה שכל, זה נגד השכל. נגד השכל, אין בזה שום הגיון. הנשמה לא רוצה לבוטל בלכות, זה מה שהנשמה רוצה. זה הטבע שלו. אה? שמה? זה הווה של טלף, נכון? על זה מדברים עכשיו. לא הבנתי. לא, לא. לא. דברים פה נשמה של יהודי, זה נשמה של האדם שקיים בתוך הגוף. נשמה. הנשמה הזאת נגד ההיגיון, הוא רוצה להיקל בלכוס. ומה הרב אומר כאן? שלא יישא ממני מאומו, ממהוס ועצמוס הראשון. וזה לא יישאר. לא יישאר יהיה. זה לא הדר, זה מה שאני רוצה רק להגיד, כי אולי מישהו יפחד מזה. כי לא יהיה יותר. לא יישאר לא יהיה יותר. המציאות שלו לא יהיה. זה, גם כאן אדם לא רוצה את זה. אבל אבל בכן, אני שומע שהוא יגיד לי, כן רוצה, זה התמה. פשוט. מה? מה כן יהיה? מה זה מוס הראשון? המציאות שלו היא בתור נשמה, הוא לא יהיה.
יהיה חלק מהכוס. זה בדיוק מה שאלת רב אומר, מה זה לא יודע? תהיה. אני לא חדום, רק רגע. זיו השמש, בואו ניקח הדוגמה של זיו השמש. יש זיו השמש שמחוץ לשמש, וזיו השמש בתוך השמש, זה המשל שמדבין. הזיו השמש בתוך השמש, הוא כבר לא זיו, הוא זיו, אבל נמצא בתוך השמש, שום הוא שמש, הוא חלק מהשמש. תאר לעצמך איזה רב חשוב שהוא בעיר שלו רב מזרח וכל הכוחות שיש לה, כן? הוא חוסית, הוא נצא אל הרבה, שום נצא אל הרבה לא יקבל מזרח, לא יקבל שיש, יש שם דבר, הוא יהיה כמו כולם, כמו כולם. הייתי בתור עומד שם בדולרים ועומד שם בלקח רבנים וסנדלרים, כולם אותו דבר, אין אבל מנה אחד לשם. עכשיו, הוא מעבד את העיר, את כל הכבוד שלו, הוא מעבד. והוא נסע אל הרב, הוא רוצה לנסוע. לא הוא רוצה לנסוע, עד רב, הוא רוצה להיות חלק מהרב המחסירים. בבית הוא גדול, הוא נוצא מציאס. שם הוא מעבד את זה. אז הוא מפסיד ומרוויח. הוא מפסיד את הישס. אבל הוא מרוויח שהוא נעשה חלק, חלק ממשהו מאוד גדול. הוא מפסיד, נכון? הוא מפסיד את הישר שלו. הוא כן, ודאי. כן. כל הנשום, שהם כלולים שם. כן? ודאי. נו. כלומר? נו. בסדר, נכון? בלעדן שוב לא יצא לחזור, אתה צודק. אבל מה זה לא חידוש? בגלל זה יש לזה כתב, נכון? נכון, אבל זה נגד השכל. אנשוב פה למטה הוא מציאות כבר. אנשוב ירדה למטה, לא? ופה הוא מציאות. אבל כאילו שבא משום, נכון? אז לא יצא לחזור. אבל זה נגד, מצד אחד זה נגד, מצד אחד זה בריא, זה מה שאנתתי המשל. זה שני הופכים, מצד אחד הוא מאבד, הוא מאבד. מאבד המציאות שלו. אף על פי כן, הוא רוצה להתחיל מה הדבר הגדול הזה, נכון? בגלל שהוא בא משום, בסדר, נכון? יש פה משהו מאוד מעניין. יש פה גם כדובר בפיחוי. הנשומה הזאת שהוא לא רוצה להיות, הוא בחי את כל הגוף, וחוכמת החי, זה המציאות הפנימי והוא האמיתי של כל יהודי, וזה משפיע על כל המחייבים שתוגידים, כי למעשה מה שאנחנו הולכים ללמוד במשך הפרקים פה, שיהודי מסוגל לקיים תורים מצוות 24 שעות במחשוב ובדיברים המעשה, כי החוכמת החי היא מחי את הכל. זאת אומרת, מצד אחד אני שומע לא רוצה להיות, מצד שני הוא מחי את כל הגוף. הבעיה עם זה רק שהוא רדום. אז יום שאלתי ברוך הוא להסביר פה בכל הפרוקים האלה, איך לשכנע, איזה אדם יסביר לעצמו, שהמוסתרת הזאת יפול אצלו. וזה מה שאולכם ללמוד. על כפונם, אז בואו נמשיך. מה אני מסביר פה? אנחנו פה באשור שבנפש, אז מה דיבר? שיש פה חוכמה שבנפש, מה זה חוכמה שבנפש? חוכמה שבנפש זה ביטל, רוצה להתבטל, רוצה לכל לבלקות, זה מה שרוצה. עכשיו תראה במסיב. וזה כלל בכל סדר לקדושה. עכשיו קודם, אני רוצה קודם בעל פה קודם מה זה. איך מודדים קדושה? מה זה קדושה? מה זה קדושה? מה זה קליפה? מה קנה מידה? איך מודדים את זה? אז בואי לא מטופסים ככה, מצווה זה קדושה, עבר זה קליפה. הדברים הביותר עמוקים.
מה זה המילה קדושה? מה זה קודש? מה זה קודש? מובדל. מובדל ממה? מה זה מובדל? עכשיו אדם שהוא מתנהג בפרישס, הוא לא מונח בתאי בזלם, מה זה? הוא קודש, איש קודש, כן? איש קודש, כן, כך זה, איש קודש. המילה קודש הרבה יותר מזה, כי שום מפיית קודש, קודש ממה? הוא קודש מחומריאס, מגש מאיזה קודש. כל זמן שיש פה אני, זה לא קודש. יש בוירה, יש נברא. כל הבריאה, מי ירש כל דרגן, עד סוף כל דרגן, זה זולת, לא לקוס. זה יש. זה דרגות, ברור שזה דרגות בלי סוף. אבל כל תנוע של אני, אם אין שם חוכמה, זה לא קדושה. מובדל זה רק הקדוש ברוך הוא, הוא מובדל. כי הוא מובדל מהכל, הוא מובדל בגשמיות, הוא מובדל מרוחניות, הוא מובדל מהכל. המובדל האמיתי זה רק הקדוש ברוך הוא המובדל. הקדוש ברוך הוא מובדל. אז כל דבר שקשור עם קדוש, מובדל של הקדוש ברוך הוא, זה קדוש. מה שבוטל, יכול להיות שני אנשים שהם עושים בדיוק אותו דבר, בחיצוניוס שווים בדיוק. יש בעיני מרחק כרחוק מזה ממעלה, ויותר מזה. מוישה רבינו היו נובי, ולקום היו נובי במוישה, בישור כמוישה, כן? גם בילם היו נובי, כך כתוב, בישור לקום, אבל במסור הם כן קום. מה כתוב על מוישה רבינו? או למועד מקולודו. מה כתוב אצל בילם? נפש רחובו, ריח גבוה, נפש רחובו, בלגייבה. שני מוי נביאים, להבדיל. אדם יוכל לקיים תורי מצווס, שאל מה המניע. המניע היא אני, הוא רוצה להגדיר את האני שלו. עכשיו, האני שלו לא יכול להיות בזה רמות. אחת הוא סתם שהוא רוצה הרבה כסף, הוא רוצה וילה, הוא רוצה כל הכובד, וזה סתם טיפש. אבל אדם רוצה להיות עם חכם, הוא רוצה להיות גודל, הוא רוצה להיות, הוא רוצה להיות קדוש, הוא רוצה להיות הקודש. אבל מה הוא רוצה? הוא רוצה להגדיר את המציאות שלו. זה לא מריח טוב, זה לא קדישה. קדישה מתחיל ביטל. יכול להיות יהודי פשוט, שאין לו שום השגות, אבל יש לה תמימות, יש לו קדוש ברוך הוא, הוא לא יודע ביותר מזה, לא יודע ללמוד, לא יודע שום דבר, וטילים, מה שהוא יודע הוא עושה בתמימות, בפשטות, בגלל שהקדוש ברוך הוא ככה רוצה. אז הגון הזה לא מגיע לקרסי לרגליים שלו. בגלל שהוא בוטל, הוא נמצא, הוא מכוון לקודש ברוך הוא. השני, הוא הולך הפוך. כל החיים שלו, להגדיר את הישר שלו. נכון שהוא עושה דברים טובים. הדברים טובים שעושה אחד ושלום, זה לא מזלזלים בזה, אבל הוא לא בסדר. המניע שלו לא טוב, כי המניע שלו להגדיר את הישר שלו. הקודש ברוך הוא זה ביטל, זה מה שמדבר פה. קדושה זה רק... קדושה זה ביטל הקודש ברוך הוא, זה קדושה. קודש, מובדל. מה זה מובדל? מובדל ממה? מובדל מגשמיס, מובדל מרוחניס, מובדל מכל דבר. וזה רק הקדוש ברוך הוא. אז מה שקשור לקדושה, נמשיך עם הקדושה, זה קשור לקדוש ברוך הוא. מה שלא, זה סיטר אחר. זה מה שאתה אומר. וזה כלל בכל סיטר הקדושה. שאינו אלא מה שנמשיך מחוכמה. כי קדוש מה זה מי אלא קודש? קודש זה מובדל. מה זה מובדל? מובדל עכשיו, מובדל מהכל. זה קודש, שנקרא קודש אלה, כידוע שקודש, קודש הולך החוכמה, קודש אלה, שבס, מבחינת חוכמה, שבס קודש, יום טוב נקרא מיקר קודש, זה כבר נמשך מקודש, קודש עצמו, הולך החוכמה, דרגס החוכמה, אין כאן קודש. הבוטל במציאס, מה שנמשך מחוכמה, זה בוטל. הבוטל במציא זבוי רעשו ברכי, המליא בשבוי, ואין לדובר בפני עצמה כנא. הוא לא דובר בפני עצמה. כל דבר שדובר בפני עצמה, זה הפך הקדושה. זה סיטר אחר. ולוכן נקרא כוח מה? כוח מה? מה? זה ביטל.
אז איפה שיש ביטל, שומעים את הקדוש ברוך הוא. זה גם בואים למסרוכנים, זה למטה, למעלה, בכל מקום. מה שבוטל, זה קדושה. שזה יהיה לו כמו שאומר, בעולם יש ענובה, ענובה וביטל, זה שתי עולמות, רחוק מדי כמר. ענובה הפשעת, אדם מכיר, המעלות שלו, הוא לא מתגאה בזה, כדאי שלא שלו, תשמח נתן לו, בסדר, זה טוב מאוד, אבל זה התחלה רק. כי למעשה, הוא לא מבטל את המציאות שלו, הוא מבטל את המעלות, אין לו גייבה מה המעלות שלו, אבל הוא מציאות. עצם המציאות, זה הפכה קדושה. קדושה זה ביטל הקדושה אדם, חי כל הזמן, שהמציאות שלו היא בוטל הקדוש ברוך הוא מחי אותו כל רגע ורגע. ביטל, זה נקרא קדושה. ואחד מה? נו. לא, הוא פה, אבל לבוטל הקדוש ברוך הוא. לא, זה נקרא למעלה. אדם הוא בוטל, לא רוצה את האדם, שבוטל. זה מה שברוך הוא רוצה, שאדם יהיה פה, וקיים פה תואר המצווה. מה זה בוטל? בוטל יש, או עצם מה שברוך הוא רוצה, זה פשוט בוטל. כן. מה השאלה לי בדיוק? הנובה, מה שאני אמרתי, הנובה וביטל, זה בשפה של הספרים. בתוירה הנובה זה ביטל. מה שקור בתוירה הנובה זה ביטל, מה זה הנובה? ביטל, זה הנובה. כן. שמה? הרגע, אתה יודע, קצת לאט יותר, שעוד דבר, נו? דרך נו נכון אבל פרק יתחיל צריך להיות מיוסד גם כאן על זה בגלל זה אנחנו כבר באנו מדי כמה פעמים ראישי שעבוד תתקס בתני פרק ממלוס בהתחלה פרק ממלוס מלטרב אומר שום ראיש שעבוד ירא הכל מתחיל מביטל אם אין ביטל אז הכל ישס זה הראיש חוכמה זה ביטל זה חוכמה בינה צריך להיות אחר חוכמה אם הבינה לא מיוסד על חוכמה זה לא בסדר אדם צריך לסבוינן, עד פרק תחס דבר מזבונן, אז כן, מזבונן יש לה מילה מאוד גדולה, לא? כי זה שאדם בוטל, אז הוא לא מציאות, הוא בוטל. כדאי שיחדור לאדם, אז צריך גם את הבינה. אבל אם הבינה מנותק מהחוכמה, אז זה ישס. אדם הולך ללמוד ספר על גדלוס השם, כן? יכול להיות שתי גישות. רוצה להבין את הקדוש ברוך הוא, רוצה להבין, רוצה להגיע להבהיר, זה דבר טוב, אבל הוא רוצה, יש גישה הפוכה, הקדוש ברוך הוא ציווה ללמוד על גדלות השם, זה כל משהו אחר לגמרי, אתה יודע. מה פשוט לא בוטל, זה כן בוטל, זה לא. אני אדבר לך. בסדר, שומע. בניסח הבד, אומרים לפני התפילה, הרי אני מקבל עליי מיץ עשר של מפטרח כמות. זה לא שם זה בסדר. המקור בזה בריא, אבל בריא לא כתוב בדיוק הלושן הזה, זה הלושן של אלטרבה. וכל הלושן הזה, זה תרטל סוסר. מה זה אני מקבל עליי מפטרח כמות? אתה אוהב אותו, אתה לא אוהב אותו.
מה זה מקבל? אני מקבל ללב את ההוגה הזאת, מה זה מקבל? אתה לא, אם אתה אוהב, אתה לא צריך לקבל. אם אתה מקבל, אתה לא אוהב, אתה לא אוהב. אז בוא נמשיך, אחד מהשתיים, מה זה מקבל לאהוב? זה סתירה, לא? אז מה הפשט? אז הפשט היא ככה. אם אדם מקבל ולא אוהב, אז זה שום דבר. צריך לאהוב את השני. אבל לא מה אני אוהב את השני. יש להבדל אצל גויים גם כן, עבודה סוציאלית, יש נתינה, כן, כל הפסיכולוגים היום אומרים שאם אתה בדיכאון, אז עצם נתינה, אז היום זה מאוד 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 הולך, נתינה זה חשוב, אבל זה הכל יש, לא אומר כדאי שאתה תרגיש טוב, אז אתה תהיה בתנינה, אתה תרגיש טוב. זה לבנות את הישע שלך, ואחד מהדרכים מנתינה. יהודי צריך לקיים נתינה ולשבור חציבה. עכשיו, אם הוא לא רוצה, רק לשבור חציבה, זה גם כל לא טוב. אז בעצם אני אדם לא טוב. אני לא רוצה לתן. הוא אומר, זה אדם אני אתן. זה לא נתינה. נתינה צריך לתת בשמחה, בסייבר פונים יופות, בחיוך. אבל לא מה אני עושה את זה. בגלל שהשבור חי רוצה שיהיה כך. זה צריך ללמוד, אני לא רוצה ללמוד את זה בקורא פה בבוקר, אחת מהשיעור, זה סוגיה שצריך ללמוד אותו, איך השני אלה הולכים יחד. אחד בלי השני, זה לא בסדר. אם אדם עושה רק בגלל שהוא אוהב, תעשה פה כל היסוד. אין פעם קודם בורכי, אין פעם קודם בורכי. אני, אתה אוהב? פיין. טוב, מצוין. גם אם אדם אוהב את הקודם בורכי, יכול לבוא, לא חייב לקשור, יהיה קשור לקדושה. זה טוב, אני לא שולל את זה, לא תבין. לא יהיה קודם בורכי להיות אותו מלא אב כסף. לא, זה יש עד של הבינה. אבל זה צריך לבוא אחר הכלל, בגלל זה אל תראה מתחיל פרק ממעלה. הרי שזה עבוד את דבר ראשון צריך להיות ירא, בלי, מה זה ירא? ירא זה ביטל. קבור לעשות מה שומע, הקדוש ציווה. מה הוא ציווה? הוא ציווה שאני אוהב אותו. איך אני אוהב אותו? אז אני מתבונן ואני לומד. יש לי ציווי, לא, אני צריך לאהוב את יהודי השני. איך? אני מתבונן, במעלות שלו, ואני מאוד, ועוד, ועוד. אני צריך לתת לעני בלב, לא בגלל שאני לא רוצה ואני קמצן. אבל מה אני אעשה? יש מצב צדוקה, זו הקציבה, אוקיי, אני מפקר את הכסף ואני אתן. אבל אני לא רוצה. מה זה אני לא רוצה? אז אני ארגיש את זה. ככה נותן לעני? לא. תותן בלב שולם, בשמחה. עכשיו, יש אחד שהוא יש לו לב טוב, הוא נותן. גם זה לא טוב. חסר לו את כל היסוד, חסר לו את טיבה הקדוש ברוך הוא. צריך כל פעם להיות מיוסד, היסוד מתחיל, אז הוא שבור חציבה. מה הוא ציבה? הוא ציבה לאהוב. אתה שאלת, זה בעצם נויסד, תראו לי קצת עוד. בתורה יש שתי סופר מצוות, יש חוקים, יש משפטים, כן? אנחנו באנו מדוע שוב. מה זה חוקים? מה זה חוקים? אני לא מבין. מה זה משפטים? משפטים אני מבין. אסור לגזול, תדרה ואין, נחמד. עכשיו, לא מה יש שתי סוג המצווס. לא מה כבר נשיא את זה ככה. בגלל שיש במצוות שתי דברים. יש לזכח את האדם, זכח וביטל. רק משפוטים זה מזכח את האדם. אדם נעשה דין יותר, אדם כאן כבדיו, אדם צדוקה, כל גורם האלה כן משפוטים. אדם מזכח. אבל יהיה חסר פה ביטל. בחוקים, אדם לא מזדחך, הוא הקציבה, בסדר, אני עושה, לא מה, הוא רדימה, אני לא יודע, לא מושד, לא מה, אני לא יודע, לא מה, היא לא ישנה אותי. אני עושה בגלל אין לי ברירה, הוא הקציבה, אני יכול לעשות אפילו בכיף, אבל היא לא משנה אותי. זה כמו תוירי מצווס. תוירי משנה את האדם. מצווס לא משנה את האדם, זה פעולה, לא קציבה, אני עושה, לא תהיה לי אפילו, לא קציבה, אני עושה את הכל, אבל לא משנה אותו. תוירי משנה את האדם. על דרך יש לי את זה, המון המון דגמות יש לי את זה. כל פעם יש שתי דבורים האלה, אהבה וירה. כל פעם, ירה זה ביטל, אני בוטל, אני לא חציבה. אבל מה קורה איתי? מה השכל שלי? מה הלב שלי? שם דבר, אני נשאר לי אותו דבר. אני בוטל. אני אתן לך משל פשוט. אחד שקורא על האדם גדול, על הצדיק גדול, כן? הוא משנה את הדעה שלו. אחד שלא קורא, שם דבר, הוא נכנס לצדיק הזה, פתאום הוא רואה פחד ומתעלם. מי יותר בוטל? מי שהתעלב או מי שקורא עולם?
יש בזה מה שאין בזה, בשניהם יש מיילה. מי שמתעלב הוא מאוד בוטל, אבל לא הוא בוטל, בגלל שהמלך משפיע עליו, הגדלות של המלך, הרגל של הצדיק הזה, הוא התבטל. הוא נעשה, הוא יש מציאת, הוא לא מציאת עכשיו. הוא משתנה? הוא לא השתנה. אחרי שהוא יוצא מהמלך, יעלו אותו, יש שפיש כל הפר במים, אחרי יציא אותו, אז הוא השתנה או לא השתנה? הוא השתנה? הוא לא השתנה, הוא לא יודע מי המלך. הוא רואה את המלך שם, כל פה, כולם משתחווים, כל... הוא מתעלב. הוא משתנה? לא. עכשיו, זה שמיצה בחוץ, והוא קרא על גדלות של המלך, הוא משתנה. הוא מכיר את המלך, מי המלך, הוא עוד פעם לומד, הוא לא... הוא משתנה? הוא התעלב? לא, הוא לא התעלב. אז הוא בוטל כמו שהיא, די שהתעלב? לא. אתה הבנת את המושל הזה? מה? חייב שני הצדדים. כן. כן. גם מי שיכול צריך את זה. זה כתוב פרק ד', גם הוא צריך את זה. שניהם צריכים את שניהם. אבל מי שאין לו את המויח, מה הוא יעשה? אין לו. אז הרב אומר, יש לו זה. זה יש לכל אחד, כי זה מסותר, כל יהודי נולד עם זה. זה יש בכל מקרה. הראשון צריך לעבוד, לא כל אחד יש לו הכלים לזה. אבל יש שתי דרכים האלה בהרבה אופנים, יש לזה אהבה וירא, כן? זה אותו דבר. תוירים מצווה, יש המון המון דגמות לזה, חוק ממשפוטים, כן? כל פעם שני תנועות האלה בנפש, לזכח את האדם ולבטל, שיביט לקדוש ברוך הוא, וגם הוא מצד השני, שיזדחך, לא רק שיתבטל, ואתם, אני לא קיים. אני מבטל כל הרצונות שלי, הקדוש ברוך הוא קיים. לא? ומה איתך? מה איתך? זה בעצם גם ביינרי וצדיק, אותו דבר. הצדיק חסר למיילה של הביינרי. הביינרי הוא בוטל. הוא יש לו את טייבס, אבל הוא מבטל את המחשוב הדבר המאסטון שלו. למרות שלא שינה את השכל, לא שינה את הרגש, אבל הוא בוטל. הצדיק הוא כבר שינה את השכל, הוא שונה את הרגש, אז הוא השתנה לגמרי. אבל שום חסר הביטל. לצדיק צריך לעבוד שיהיה לו הביטל. בסדר. אבל המדבר, איך שמתארים פה צדיק, הוא לא צריך לקראת הביטל, כי אצלו יש שכל, הוא מבין לזה, הוא מבין שהאמת היא הקדוש ברוך הוא. אז הוא עושים ברוצן, בשמחה. הוא צריך לעבוד שיהיה לו ביטל. זה ברור. והיא הפך ממש מבחינת הקליפה בסתר אחר. זה בדיוק הפך של הקליפה בסתר אחר. שלמן הרפושתי מסוילום, ואובנו לגרמאי. כל מה שהם עושים, הכל בשביל עצמו, כל יעשה טוב. יש לו אינטרסים. בלי אינטרס הוא לא יעשה את זה. לפעמים אינטרס לאו דווקא כסף ולאו דווקא כבוד, לפעמים יש אינטרס להרגיע את המצפון שלו, לא יכול לשמוע השני בוכה, מפריע לו, לא נותן לו. ועוד פעם, הוא לא חושב על השני, הוא לא חושב על עצמו. גוי לא מסוגל לעשות רק בשביל השני. כל פעם חייב להיות הוא בתמונה. הוא צריך משהו להרוויח. מה אומר קליפה ואומרים, הב, הב, כל הזמן, הב, כן, פוס במשלה. הליטייני, בעשב שום כתוב, הליטייני, לי יש ודור לפני עצמי. הליטייני, תן לי, אני רוצה לגדול, אני רוצה להתנפח יותר ויותר ויותר. זה מה שהקליפ רוצה. הפך בחינס החוכמה, יש משהו מאוד נפלא בדרך מתסכו, יש שום ביטוי, משפט מעצמך צדק, משפט קצר, אני לא רוצה להקריא את הלושן, זה ככה, בכמה שורות, מבטא את כל העניין. ובדרך מצליח ומצליח מילה. וזה הוא גם ההפרש בעסק הפילוסופיה בין הרמב״ם לאריסטו והמאמרה. להבדיל בין קודש לחול, שהרמב״ם, כל שהשיג יויסר המיתס השם, הוא נרתע איפוכוס יויסר בעינו. לא כל פעם פחות יותר. באריסטו, כל שישג יויסר, נעשה יש יויסר. באומרו, הלא דובר אני,
בסר גוסי, מציאס השם, בקביסוי, בשיחלי, במויפסי מחליחים. אבל תמונה שיש, אני מבין הלכוס. אבל איש הלכי הוא הרמב״ם. ועד רבה, מצד הסוג הזה יגיע להביטל אמיתי, להשליך נפשוי מנגד, מכל וכל, כי בראוי סוי כאשם לנגד עיני. אריסטו היא קליפה, עוד כל מה שהשיג יותר, נעשה יש יותר. הרמב״ם בדיוק הפוך, עוד קדוש, עוד כל מה שהשיג יותר, גם לזה שם. עוד יותר בוטל. זה אריסטו ורמב״ם, יכול לקרוא אותו רשישיב אחת, כן? אותו דבר. אני, יש לי ראש טוב, אני אחרי חכם, כשאני תרסתי את הרמב״ם, כן? או שהרמב״ם, אשר ממציא את זה, משהו חידוש ברמב״ם, אז הרמב״ם הוא חכם, כלומר כדי עמוק, אני חכם שימצאתי פשט ברמב״ם, אה? מי החכם? הרמב״ם או אני? הרשישיב, אה? לא לחוסי, לא לחוסי. זה לא מה שהוא אומר, מה שהוא אומר זה שום דבר, מה שהוא מרגיש, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש, הוא רמב״ם חושב, אחרי הוא, איזה דברכה, לא יודע, רמב״ם כזה עמוק, או שהוא מתרברב ומאגד לו עם הגון שלו, איך שהוא תירץ את הרמב״ם. זה תולי בגישה, עכשיו כל דבר, אני מהדר במצווה, או שהמצווה, מה, זה דבר מאוד דקים, וזה מלאב את אדם כל עם החיים, וזה מלחמה כל החיים. כאדם יש לו נפש הבאמי, הנפש הבאמי הוא יש, אותו מעניין רק דובר אחד, להגדיר את הישר שלו. ויהודי צריך הרבה לעבוד על זה, שיהודי יגיע להכרה שהכל הקדוש ברוך הוא, אין לו את מלבד הוא, והכל יעשה בתנוע של אני בוטל הקדוש ברוך הוא. זה עבודה מאוד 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 לא פשוטה. זה בעצם כל החסידס עוד פעם ועוד פעם, עוד מיימר ועוד מיימר. בלי חסידס, בדור שלנו, בדור כזה, איגב זה ממשיכה, אפשר להגיד שזה בלתי אפשרי. פעם נשמות יותר גבוהות, כל ההלם וסטר שיש היום. הטבע של אדם לא נתן את זה. אז אדם לא יוצא, יש ברוך השם, הרבה טוירת, הרבה דורים נפלאים, אבל הפנימיס חסר. בשביל מה עושה את זה? בגלל שהוא שמורך לציבה, אתה רוצה לחוב על אדם שמורך, שאתה רוצה להתנפח מה... גם בזה יש כל מיני דרגות, בתואל יש לו לשמוע, יש לקמפר, יש לקובר, יש לך הרבה דרגות בזה. אל תראה בו גומר, פריק למטס, אתה אמר שלא יצא, לא עם התואל, לי סתם את חוכם, זה גם כאן לא טוב. ועוד הפעם, בתוך שלא יהיה לשמוע בו לשמוע, וצריך ללמוד שלא יהיה לשמוע, ודאי שזה, אדם צריך ללמוד, זה לא ישאל לי בכלל. אבל ישאל לי, אם זה הדרך, אם זה דובר הרצוי, לעצור אסור, וכל מה להמשיך ללמוד. אבל צריך לדעת שזה לא אמת, וצריך להגיע לאמת, יש אמת, וזה צריך לשאוף, ולהגיע לזה, ולעבוד על זה. אדם לא יעבוד, נשאר בזה כל החיים. בתוך שלא יש לו בול לשמוע, זה ילדה יבוא, מעצמו זה לא יבוא. וראי לדובר, שהוא היה הרבה שלא ילמתו לשמוע, עד מאה ועשים, הולכים עולם, ונשאר בזה לא לשמוע, שום דבר לא יש לנו כלל איתם. אז אתה יחסו יש בול לשמוע, זה לא יפתוחה, צריך ללמוד, אתה שלא יש לו בול לשמוע. ומי שלא יצא ללמוד את הסוגיה, יש איזה ספר מאוד נפלא, בסוד אבוידה, מהאדמו"ר מסלונים הראשון, שהוא מר את זה מאוד מאוד, ומעבר על זה בניגלה, לא, אין שם קבולה, זה ממש, יש שם זוהיר הרבה, כמה כאן, אבל מדרוש, אבל זוהיר ניגלה, לא קבולה, אין שם קבולה. זה לא קבולה, הוא לא חסיד את זה, הוא מעבר על זה פשוט על פי חזל. ולא צריך להגיע, לא צריך לבירורים, זה מתיר אותי ככה, רואים במציאות. על כפונם, לא יכולים לקרוא מייסים. לא אומרים לקרוא מייסים, קליפה וגויים, נקרא מייסים, לא, לא, כי חי את במה קודש ברכי, וחוכמת החיה, יפקו ימיסי, אבל לא יהיה בחוכמה, איך ושאין חוכמה, זה מת. זה כמו האדם, כן? כחוכמת החיה, יקסיב ימיסי ולא בחוכמה. כמו האדם, כן? אדם, מתי שמרגיש עם עבר, לא מרגיש את הראש שלו, מרגיש את הרגליים שלו. זה לא טוב. אדם בריא לא מרגיש עברים. לא מו, כי קל בוטל לנפש. לא מרגישים.
אדם מתחיל להרגיש עבר, יש סימן שמשהו לא בסדר, והנפש לא מתפשט לעבר, אז מתחיל להרגיש עבר. אם האדם בריא, אז כולם בפן לנפש, לא מרגיש את עצמו. ואיסי ינק ורגלו ורשי אומר, נעשה קל ללכת, לא מאדם בסור הטוב, נעשה צומח, הכל הולך. אדם לא בשמחה, לא בשמחה זה כל כך חשוב, עובד את השם צמחה, לא מו, אדם לא בשמחה, הוא כובד, מרגיש את עצמו. האדם מחיבר לחיים, לא מחסיד משמחים, בגלל שברגע שאתה מחיבר לחיים, אז אתה חי, אז העברים קלים, אז אדם זריז, זריז, שמחה, זה הכל הולך יחד. אז אם אדם מחיבר לקדוש ברוך הוא, אז הוא חי, הוא שמח. ברגע שאתה מרגיש לא טוב, מרגיש את המציאות שלו, חסר לו שמחה, אז הוא מנותק, מנותק מהחיים. אז אם מה יעשה? אומרים ככה, בדיחה, אבל זה באמת. בחוסיד יש המילה חי, כן? חס ויוד. במסנגד יש המילה מת, מהם טוב. זה חריף, אבל זה נכון. יקדו בתניה. אנחנו אומרים שם, יומיסי ולא יהיה בחוכמה. איפה שיש חייס, שום חיים, שום יש שמחה. מה, איפה יש חיים? הקדוש ברוך הוא. החוכמה מחיה. בחיינדר שויים, דיבר על הגויים, קליפה, דיבר על השויים, כפי שישראל, גם הם נקראים מייסים. מה? יהודים. יש כל מיני סוגים יש. גם הם, כל מי שבו ילד הנסועים לקדוש השם, לא מקיים המצוות. עוד החוכמה הזה, שבו מאי לא ינסוף, אז כמו בהלם. עוד נקלו עם מייסם, הם לא חיים, הם מתים. ובחינס, החוכמה שבנב של הכיס, אם ניצל הכיס מאי לנסוף ברכי, המלו בשמו, הם מכניס גולס בגופו. ואיפה זה בגולס? איפה? בנפש הבאמס. את הקליפה שבכל השמאלי, שבלב, המולכת ומושלת בגופו. אבל מילא הם לא חיים, מתים. אז רבו כותב את זה כבר למעל בפרק ווף. גם כאן אותו כתב. אתה שום מגדיר מה זה קדושה, מה זה סתרה. קדושה זה ביטל הקדושה, זה קדושה. עניין יסוד מאוד מאוד גדול בכל היהדות. יש לו שם במראו, הוא אומר ככה, עיקר החיים הם החיים שבוים אנשים סבורך. זה נקרא חיים. שהיא סבורך נקרא מוכר החיים. אם ממני היא החיים, מה שלא בא מהקדוש ברוך הוא זה לא חיים. זה בעצם מה שכתוב פה. בגלל זה לשום נקרא מתים. כעין רוע שיהיה נקרא חי רק כאשר החי שלו הם מוכר החיים. לפיך רשויים, אבא חיים נקרואים מתים. ואף אם יש להם חיים, אין חיוסם בו מוכר חיים, תדלו בן דקה דיברתי. ואתה לא שואל אצלם. רואים את זה במוחש, אדם שלא מקיים, כל מה שיהודי יותר קרוב לתואר מיצס, הוא יותר חי. אדם שלא מקיים תואר מיצס, אין להם באמת שמחה אמיתי. כל המשויסים רוח בחוץ, זה הכל, הכל רוח, בגלל שבפנים חסר להם. יש סטטיסטיקס הרבה. רוב המתאבדים הם בתים עשירים, מיליונרים, שהם נמס להם כל החיים כבר, יש להם הכל בעולם, בסוף הם התאבדו.
זה לא ידוע, לא ידוע. שמחה לא, לא מקבלים מבחוץ, זה מקבלים בפנים. ומה זה בפנים? אדם יש לו סיפוק נפשי, ויהודי לא יכול להיות לסיפוק נפשי, רק עם מקיים תורי מצוות, כי זה מה שיהודי בעצם, זה הנשמה שלו, זה המהות שלו, אם לא עושה את זה, הנשמה לא, אין לה מנוחה. הנפש הפעמי, הוא כל מה לוחם, אבל באמת גם הוא רוצה את זה, כל נפש הפעמי בשביל לנסות את האדם, בפנים יש גם הוא רוצה את זה, כמו של הזוינן, של תרבן בלבטניה שם, וזה בשתי מקומות, הזוינן שהמלך שולח אותו לפתות את בנוי, מה הזוינן רוצה? שהבן המלך ישמע לו או לא ישמע לו? מה היא רוצה? היא רוצה שלא ישמע לו. כמו זה מקבל שכר פי הרבה יותר, מה שכן ישמע לו, אם ישמע לו, המלך ישלם לו, אבל המלך יצטער בזה מאוד. אבל אם לא ישמע, זה מה שהמלך רוצה, עוד יהיה סחור או כופל מחיפ. אז הנפש הפעם היא בפנימיס, הוא רוצה שאולי לשמוע לו. הנפש של גיס הוא לא יכול לקנה לנפש הפעם היא אף פעם. אבל הנפש הפעם היא מיועד להיקונה. אז איך להיות מנוחה זה הנפש? רק אם אדם מקיים תורה ומצוות. אם לא, הנפש של גיס אין לה מנוחה. והוא כל הזמן משתוקק להתגלות, לא נותנים לו. חונקים אותו. הנפש הפעם יכול להקים אותו בטוח, זה בדיוק מה שהוא רוצה, גם הוא רוצה את זה. אז אדם לא יכול שאדם יהיה לו באמת שמחה פנימית, שמחה אמיתית, יהיה רק אם אדם מקיים תועל מיתי. זה כל מה שאדם יותר מקיים, כל מה שיותר. כל מה שאדם יותר מבטר על תנוגו אלה מה זה, יש לו יותר שמחה. מי שאתה מפרשת, אין לו מחויל משאויתם בתוירה. זה מחויל אמיתי. מחויל אויסי בתוירה. תאוונס אל קימן להור הזה, כן? חיירס, מתן תוירה. חיירס מלך המובס, חיירס מהכל, אם לא חייתו אייגל, לא ישון כבר... אוי למתית. עמוסו יוצא ממצרים, שום עובדי קושר. אך אם יהיה למתן תוירה, נות למוד הפעם תיאג מצווס, מלמד את אדם 24 שעות ביום. והם חיכו לזה. הם סופרי 49 ימים כדי להגיע למתן תורה. ואז אין לו מחויל משהו עסק בתורה. כי זה חיירוס אמיתי. העול של תורה זה בדיוק מה שיהודי רוצה. בדיוק נתן לו את הסיפוק אמיתי. אז הוא שמח ולא חסר לשם דבר בעולם. טוב, אז בשבוע הבא בעצם אנחנו נמשיך.